איזה דאבה היה לגדולי הדור ללמוד תורה, ואיזה צער היה להם להתנתק לרגע מהתורה, איזה תאווה גדולה היה לגדולי עולם להתפלל לקדוש ברוך הוא, היה קשה להם לצאת מהתפילה. אי אפשר לתפוס את זה. היה צדיקים שהיה להם תאווה למצוא עני כדי להעניק, כאילו, לתת לו צדקה, חיפשו למי לעשות, למי לתת. זאת אומרת שהם לקחו את אותו יצר הרע וכבשו אותו במילו מובן המילה. אני משתמש בו, אבל לצד, אתם יודעים, יש כתוב אצל יעקב אבינו, שעולה מר ללבן. שם הפרשת וישלח יעקב מלאכים. שם כתוב עם לבן גרתי ואיחר עד עתה. חזל אומרים, לבן גרתי, ולא למדתי מעשה ברעי. תרי"ג מצוות שאמרתי ולמדתי מעשה ברעי. בפשט, מה אנחנו מבינים בפשט הפשוט? לבן גרתי, תרי"ג מצוות שאמרתי, ולא למדתי מעשה ברעי. אני לא למדתי ממנו. אז אני לא מפחד ממך, אתה לא יכול לעשות לי כלום. כי השם שומר עליי, אני לא התלכלכתי בחטא. אבל יש אחד ההסברים, על פי החסידות אומר ככה. עם לבן גרתי, אומר יעקב, הנה את זה בלשון של צער. תרי"ג מצוות שאמרתי אמנם, אבל לצערי לא למדתי מעשה ברעי. איך לא למדתי מעשה ברעי? מה? מה אתה עושה מעשה ברעי? איך לא למדתי ממנו? אתה יודע איך הוא קם בבוקר באיזה התלהבות לשטויות שלו? אתה יודע איך הוא רץ לעבירות שלו? איך לא למדתי ממנו? איך אנשים רצים לכדורגל, הלוואי שאנחנו נרוץ ככה ללמוד להתפלל. תראה איך הם קמים, תראה איך הם משתוללים, תראה...